שיסתכלו לכל ילד אתיופי, שיסתכלו עליו כמו שמסתכלים על ילד ישראלי. אנחנו לא שונים, אמנם הגוון האור שלנו שונה, אבל אנחנו אותו דבר. יום המאבק לשוויון יוצא אתיופיה התקיים בכנסת לאחר כשנתיים מאז המחאה הגדולה. במהלך היום התקיימו ועדות שונות בנושאים המהותיים לקהילה האתיופית. בוועדת החינוך והתרבות עסקו בנושא סגירת פערים לימודיים בקרב תלמידים יוצאי אתיופיה. יש תוצאות של המיצבים, ולצערי לא התארגנתי ולא הבאתי את זה לכאן. ישנם תוצאות של מיצבים שמראות שיש התקדמות יפה. נציגות משרד החינוך טענו כי יש שיפור במבחני המיצב בקרב תלמידים יוצאי אתיופיה, אבל הן לא הגיעו עם הנתונים המוכיחים זאת. משרדים מגיעים לא מוכנים, מגיעים ללא נתונים, מצהירים הצהרות ואומרים דברים שבכלל הם לא נכונים. כשאני רואה את נתוני המיצב בכיתה ח', אדוני, והפערים מגיעים עד פער של 119 נקודות במתמטיקה בכיתה ח', זה צריך להדאיג אותנו. מה עושים? כאילו יש בעיות בתוך הבית, לוקחים אותם לפנימיות, זורקים אותם, יאללה, ילד בעייתי. אז זה לא נכון, זה לא נכון. גם אם הילד מתקשר, לבדוק עד הסוף מה קורה בילד הזה. אנחנו רוצים שתלמידים יוצאי אתיופיה ישתלבו לכל התוכניות שקיימות במשרד, ויש אלפי תוכניות. עדיין המשרדים לא מבינים שתוכניות נפרדות, תוכניות מבדלות, הן לא טובות לקהילה. כשאתה מחנך ילד כל החיים שלו להיות רק בקבוצת הקבוצה שהוא מכיר וזה, נורא, יהיה לו קשה אחר כך לבוא ולהשתלב בחברה הרגילה. בוועדה לצדק חלוקתי עסקו באי השוויון בבחירת מקום מגורים בקרב יוצאי אתיופיה במרכזי הקליטה. גם אנשים שהם יכולים להיות אפילו 20 שנה בארץ, הם עדיין מטופלים על ידי משרד הקליטה, כאילו שכל המשרדים האחרים לא רלוונטיים. שאלת הקליטה, באמת כמו שאדוני אומר, זה שאלה על החודש, חודשיים, שלושה חודשים הראשונים שבן אדם מגיע לארץ. אנחנו מדברים על משרד קליטה ככתובת לאנשים שנולדו בכלל בארץ. זה מדינת ישראל או ארץ ישראל, אנחנו עדיין במחנה. אנחנו פשוט במחנה שלא יכולים להתקדם. אנחנו הצעירים רוצים ללמוד, רוצים להתקדם, אבל אין לך אפשרות. השוהים במרכזי הקליטה מקבלים מענק מהמדינה לקניית בית. אם תגור במקום שהמדינה בחרה בשבילך, תקבל מענק גדול יותר. ובכך המדינה בוחרת את אזורי המגורים של יוצאי אתיופיה. אם היו אומרים, זה הכסף שיש לכם, תבחרו איפה אתם רוצים לגור, אתם רוצים קריית שמונה, אתם רוצים באר שבע, אתם רוצים כך וכך, מה הבעיה? ההסללה הזאת למרכזי, לשכונות המצוקה האלה, יצרה את האפשרות להיות התחתית של התחתית של החברה הישראלית. אני אומר לכם, הכסף זה לא הבעיה. הייתם יכולים לעשות את זה, כי אותו סכום שאתם משקיעים להחזיק מרכז הקליטה יכול להיות בקלות להשלים את המשכנתאות וגם את המענקים. אנחנו נמצאים בכנסת ישראל וגם כאן יש הסללה. אמרו לי, פנינה, מה הדרגה הכי גבוהה של יוצאי אתיופיה בכנסת? ניחוש. סדרן. והגזענות שנמצאת בתוך המוסדות האלה ובתפיסות המעוותות של מקבלי החלטות היא זו שמייצרת את מה שאנחנו מתמודדים איתו מדי יום ביום. 9,000 איש שממתינים היום באתיופיה, נשאלת השאלה למה 9,000 האלה עדיין ממתינים באתיופיה, שעה שמדינת ישראל משקיעה הון תועפות כדי להביא לעודד עליהם מצרפת. שנתיים חלפו מאז שהפגינו אלפים ברחובות. האם יום שוויון ליוצאי אתיופיה בכנסת זה מה שיקדם את השוויון? צריך להפסיק לקיים את היום הזה, כי היום הזה הפך להיות סוג של בואו נשמע אתכם, בואו תדברו עוד פעם על הדברים שכואבים לכם, שעה שזה דברים שאנחנו יכולים לקיים אותם בשכונות שלנו. אני מציע לכם פרקטית ללכת לשלטון המקומי, יש ועדות חינוך בשלטון המקומי, ולהשתמש בנו ללחוץ על החינוך ועל הרווחה לקבל את התקציבים, כדי שאותם תוכניות שאתם מבקשים ימומשו על ידי אותו שלטון מקומי. כל עוד השריפים ברשויות המקומיות לא נתחיל להריד להם את הכיסאות ברשויות המקומיות, שום דבר לא יזוז.